שלום, ממשיכים בשיעור 11, שזה המשך של השיעור הקודם כמובן. אנחנו לקראת סיום פרק א' של מסילת ישרים. אמרנו בהקלטה הקודמת שכמה זה חשוב שהאדם יהיה לו יישוב הדעת ונחת רוח כשהוא בא לעסוק בעבודת השם. וזה התנאי הבסיסי כדי להיות עובד השם, שיהיה לו איזון נפשי, איזון בחיים שלו, יישוב הדעת. ולכן כל מיני גישות שנפוצות היום, חייבים לומר שבעצם עבודת השם מגיעה מתוך איזה חוסר התחשבות במציאות, חוסר התחשבות בבית, בפרנסה, בניהול סדר יום נורמלי. כל הדברים האלה נראים שהם לא כל כך הולכים בקנה אחד עם הגישה של הרמח"ל הקדוש של המסילת ישרים. כי כדי להיות עובד השם צריך להיות קודם כל מאוזן בענייני העולם הזה. אדם כן צריך שיהיה לו פרנסה, כן צריך שיהיה לו זוגיות טובה, כן צריך שיהיה לו שעות שינה, כן צריך שהוא יאכל בצורה נורמטיבית ותקינה ובריאה. ואחרי שהוא בנה את הקומה הזאת, אז יש לו יישוב הדעת ויש לו נחת רוח, ואז הוא יכול להיות עובד השם ולהמריא למעלה גבוה מאוד. נמשיך לקרוא את דבריו הקדושים של המסילת ישרים. ואומנם, ראוי לו שתהיה כל פנייתו רק לבורא יתברך. אחרי שבאדם יצר את המעטפת הזאת של העולם הזה שיציבה, שיש לו יישוב הדעת, אז הוא יכול משם, שכל הפנייה שלו משם והלאה תהיה בשביל השם. הוא עכשיו לא רוצה לשקוע בתוך התאוות. אמרת שצריך פרנסה, אז עכשיו הוא מתחיל להיות בזה כל היום. לא. הגעת לרמה בסיסית של יישוב הדעת, עכשיו תעצור את הרדיפה. כל מי שיש לו מנה רוצה 200, אז אדם יכול להיות ברדיפה אינסופית אחרי כסף. זה כבר לא פרנסה. הגעת למצב הפרנסה, עשית את השעות עבודה ביום שאתה צריך לעשות במפעל ששם אתה עובד, יופי. מה הלאה? אולי גם תוך כדי במפעל אפשר לעשות, אבל אולי לא, ואז מה הלאה? אוקיי. מפה באמת ראוי לו שתהיה כל פנייתו רק לבורא יתברך, ושלא יהיה לו שום תכלית אחר בכל מעשה שיעשה. אם קטן, אם גדול, אפילו דברים קטנים. עכשיו אתה משחק טטריס בפלאפון שלך. עכשיו אתה רואה איזה סטטוס על משהו מגניב שמישהו נתן. אם יש לך כבר יישוב הדעת, אם יש לך נחת רוח ואתה לא צריך את זה בשביל לחיות חיים טובים, יאללה, תזיז את עצמך, תנצל את הזמן, תנצלי את הזמן למשהו רוחני, למשהו שיביא אותך לחיי העולם הבא. הרי זה העיקר. כל המסביב היה רק כדי לתת יישוב הדעת, כדי שיהיה אפשר להזרים את עצמנו למעלה. אבל אם כבר יש לנו את זה, אפילו הקטן, לא להתעסק בזה יותר מדי. עכשיו צריך הלאה, ללכת קדימה, להתעלות. אם קטן אם גדול, אלא להתקרב אליו יתברך, ולשבור כל המחיצות המפסיקות בינו לבין קונו. יש לנו מחיצות, יש לאדם חציצות. ברגע שזה מעבר ליישוב הדעת ונחת רוח, אם אדם עסוק בגשמיות של העולם מעבר לזה, זה כבר יוצר לו מחיצות. הבן אדם הזה לא מחפש את המעבר. הבן אדם הזה עסוק עכשיו ברכבי יוקרה, בכל מיני עניינים של לייפסטייל, והוא כבר לא יכול להתחבר אל השם. זה כבר לא, זה לא הולך ביחד, זה מחיצות, זה חוסם, זה תוקע את המערכת. אז כדי להתקרב אל הבורא, הוא צריך לשבור את המחיצות האלה. כל ענייני החומריות והתלוי בהם, מעבר למה של יישוב הדעת ונחת רוח. אם זה כבר מעבר, זה חוצה את הקו, זה לא רק שזה לא עוזר לו בעבודת השם, זה ממש תוקע לו מקלות בגלגלים. וברגע שהוא מסיר את הדברים האלה, והוא מדויק עם עצמו רק בעניין של שיהיה לי כיף, שיהיה לי נחמד, שאני אוכל לעבוד את השם, אבל לא לשקוע בתאוות הגשמיות, ברגע שהוא מסיר את אותה שקיעות יתר בתאוות הגשמיות, ממילא קורה תהליך מאוד מאוד מיוחד. עד שימשך אחריו, אחרי הקדוש ברוך הוא, אחריו יתברך, ממש כברזל אחר אבן השואבת. הוא מתכוון פה למילה מגנט, שכנראה לא הייתה מצויה עדיין בזמנו. כן? האמת היא מגנט זה נשמע לי מילה באנגלית, אבל כנראה הוא לא ידע אותה, או שאולי לא הייתה אותה עדיין. אז ברגע שאדם מסיר את השקיעות יתר בגשמיות, זה לא משהו שכל כך עובד עליו, זה קורה קצת בטבעיות, הוא באופן אוטומטי, טבעי. הנשמה שנתת בי טהורה היא עולה מאליה והיא מחפשת את קרבת אלוקים. ואז כמו שבאופן טבעי ברזל נמשך למגנט, טק נמשך אליו, אותו דבר, הבן אדם פה בעולם הזה
יכול להגיע למציאות שהוא ממש מחפש קרבת אלוקים, שהוא ממש מחפש את הקרבה הרוחנית הזאת אל השם. וכל מה שהוא יוכל לחשוב שהוא אמצעי לקרבה הזאת, ירדוף אחריו ויוחז בו, ולא ירפאו. ומה שיכול לחשוב שהוא מניע לזה, יברח ממנו כברוח מן האש. אדם יכול להגיע לרמה כזאת, טבעית ונפשית של עבודת השם, שבאופן טבעי שהוא יזהה, יריח ברוחני, שיש פה משהו רוחני טוב, הוא יימשך אחריו, ידלק עליו, יתחבר מאוד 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 אליו. ואם מרגיש שיש פה משהו מאוד מאוד רקוב ולא קשור לעבודת השם ושוקע בחומר, אז הוא פשוט ימאס בזה וימנע מזה. זה משהו שאדם יכול להגיע אליו, זה חידוש עצום. וכעניין שנאמר, דבקה נפשי אחריך, בי תמך ימיניך. אני דבק בך, הנפש שלי, הנפש, זה לא דבר שכלי, אני באופן רגשי מחפש את הדבקות בך. בי תמך ימיניך, אני ממש מחפש איך להתקרב לעבודת השם שלך. למה? כיוון שביאתו לעולם אינה אלא לתכלית הזה. זה הסיבה שאנחנו פה. דהיינו להשיג את הקורבה הזאת. במלטו נפשו מכל מונע ומפסידיה. אנחנו רוצים להגיע לדבקות הזאת בהשם, לקרבת אלוקים לטוב, באמצעות שאנחנו ממלטים את נפשנו, כי האדם יש לו איזו היגררות ללכת לשקוע בחומר הזה שחוסם אותו מעבודת השם, אז הוא צריך למלט את נפשו מכל המונעים והמפסידים של עבודת השם. עד כאן בעצם הוא מסכם את המסקנה של הפרק, ועכשיו הוא יורד איתנו לרזולוציה מה הולך להיות בשאר הספר. והנה אחר שידענו והתבהר אצלנו אמיתת הכלל הזה, יש לנו לחקור על פרטיו לפי מדרגותיהם. אנחנו יודעים עכשיו את הכלל הגדול. פרק א' אמרנו למה אנחנו פה בעולם הזה לעבוד את השם, שיש לבן אדם ניסיונות פנים ואחור, עם הנאות יתר, אדם יכול לשקוע בחומר, או איסורים שאין לו יישוב הדעת, אז יכול גם כן לאבד את הקרבת השם. הוא צריך את האיזון הנפשי הזה, וזה המלחמה שלנו. עכשיו אנחנו רוצים לדעת איך מתקדמים, והוא אומר לנו, תקשיב, כמו הפירמידה של מסלו, להבדיל, נראה לי מסלו כן היה יהודי, אז אולי פחות להגיד להבדיל, אותו דבר יש לנו פה פירמידה של עבודת השם. וזה נפלא, כי הוא נותן לנו פה איזה מדרגות של איך אדם עולה בקודש, איך אדם מצליח להוביל את השכל ואת הנפש שלו למקום של דבקות, חיפוש של דבקות עם הבורא, כמו מגנט, כמו ברזל שנמשך למגנט. אז יש מדרגות בזה. יש לנו לחקור על פרטיו לפי מדרגותיהם, מתחילת הדבר ועד סופו. כמו שסדרם רבי פנחס בן יאיר, הוא סומך פה על ברייתא של רבי פנחס בן יאיר, במאמר שלו שהבאנו כבר בהקדמתנו, והם, יש לנו עכשיו את כל 10 מדרגות, הזהירות, הזריזות, הנקיות, פרישות טהרה חסידות, ענווה יראת חטא וקדושה. אז בעצם אנחנו פה מתחילים להמריא באיזה מסלול, מפרק ב' עכשיו אנחנו מתחילים במידת הזהירות, איך אדם שלב אחרי שלב, שלב אחרי שלב, באמת יכול להמריא בעבודת השם, ונשתדל בעזרת השם, אני מקווה שאני אצליח להקליט עוד פרקים ולהתקדם עליו בספר הנפלא הזה, ולהוריד את זה למציאות של הדור שלנו בעזרת השם, אם הקדוש ברוך הוא יזכה אותי, איך בפועל היום בדור שלנו אפשר לקיים את המסיעת ישרים, לפי מי שאנחנו, לפי האפיון המיוחד של הדור שלנו בעזרת השם, של כולנו רק טוב וחסד והרבה הרבה הרבה, שנזכה לקיים את כל מה שכתוב פה כמה שאנחנו יכולים, כל טוב.